נחזור אל תוצאות הבחירות למועצות האזוריות שהתקיימו אתמול ולמהפכים שהתרחשו בשתי מועצות אזוריות בנגב שבשתיהן ראשי המועצה היוצאים היו מעורבים בפלילים עם הדיווח כתבתנו ריקי קרמי. יהיה בהצלחה. בעוד שבמועצת שער הנגב אלון שוסטר היה המועמד היחיד בבחירות אמש, במועצות האחרות הייתה תחרות קשה בין ראשי המועצות המכהנים לבין שמות חדשים שצצו להם בקלפי. המהפך הגדול היה ללא ספק במועצת שדות נגב, שם בהפרש של 3 קולות בלבד הביא סידן תמיר את מאיר יפרח הוותיק, שמכהן כבר 15 שנים ברציפות. היה מאוד צמוד במשך כל היום, זאת גם הייתה אווירה בשטח, זאת אומרת כולם ידעו שזה ייגמר בקולות ספורים. אני חייב לספר לך שבספירה הכמעט סופית, ראש המועצה המכהן ניצח ב-10 קולות. נסענו עם זה למועצה, לפקיד הבחירות, ואנחנו יושבים מולו בשולחן, מצפים שיכריז על התוצאות. הוא אומר, יש מנצח, ותמיר עידן ניצח. אנחנו פשוט היינו בשוק. אולי בגלל העננה המשפטית הכבדה שהייתה מעל ראשו של יפרח, ששמו נקשר בחשד להקלטות לא חוקיות של הדוברת שלו לשעבר. אני חושב שבעצם האירועים האחרונים השפיעו על הבחירות, על זה שלא נבחרת? לא, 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 לא יודע בדיוק מה השפיע. בסוף התוצאה היא קובעת לבחינת התוצאה. נכון לעכשיו, זו התוצאה, וזהו, אין טעם לגבור למה ואיך. לקבל ראש מועצה מכהן, מורשע, על מרגע של כסף, לא הסכמתי לגעת בזה ולא נגעתי בזה, אפשר לבדוק אותי לכל אורך מערכת הבחירות, הייתה נקייה. גם במועצת מרחבים הייתה מלחמה אגרסיבית, סביב פרשיית פלילים שבה נחשד ראש המועצה המכהן אבנר מורי. לאחר קרב מעלומות מורי מפסיד הבוקר לשי חג'אג' הצעיר. לפי דעתי הציבור מאס בדרך הניהול של המועצה. זה בא לידי ביטוי בקלפי. וחוץ משלושת המועצות שבהן היה מהפך משמעותי, בכל היתר הניצחונות של המועמדים הוותיקים היו דווקא די צפויים ובפער עצום. אמרתי שניצחת אתמול ב-90%. 91. 91! אמר לי נשיא המדינה. אני הרי גדלתי בדיקטטורה בארגנטינה, ועליתי מארגנטינה לישראל. אז הוא אמר לי, והנשיא מכיר את זה, אז הוא אמר לי הנשיא, הוא אמר לי עם תוצאה כזאת, תעזור בחזרה כבדני הארץ. למאיר יפרח למוד הקרבות כמו לשאר ראשי המועצות שהובסו, נותר היה רק לפנות את הכיסא הבוקר ליורשים. הייתה תחושה של מרגישים שינוי באוויר, עוד לפני יום הבחירות. וזה הוביל לתוצאות בקלפיות. עשינו את כל המאמצים, הצלחנו, אנשים שמחים, אנשים עם תקווה גדולה בעיניים. אני עם הרבה אמביציה והרבה כוח ללכת עם זה קדימה,